האמת, עכשיו, ברגע זה, זאת הייתה החזרה שלי בעצם לבית הספר, לחממה, ואני הרגשתי הרבה יותר כיף. זה כזה לנשום אוויר ולראות הרבה ירוק, וזה היה שונה. לי היה נורא קשה, כאילו, להתמודד עם זה. לא לראות אף אחד כמעט, ולהיות כל היום מול המסך והזומים. כל כך, כל כך הרבה זמן במחשב וביוטיוב ורואים כל מיני דברים, זה כי אומרים, עוד 5 דקות, עוד 5 דקות, נו, אני אצא עוד שנייה, באמת, רק להרגיש את ה... להרגיש את זה, אני אצא עוד רגע, באמת. ואז זה, כשהסרטון נגמר, אז אומרים, כשאני אגמור גם את זה, וזה אף פעם לא נגמר. די, כבר כמה זום אפשר, כמה אפשר להיות מול המסך. וכמה אנחנו צריכים את העבודה הזאת בידיים, ולפגוש אחד את השני, ולהיות בחוץ. דרך ההתנסות והחיבור לאדנית ולטבע, הילדים וגם מבוגרים, אני חושבת, הבינו כמה אנחנו בעצם צריכים להיות בחוץ וכמה אנחנו צריכים חיבור לצמחים ולדברים חיים. זה גם נורא כיף לגדל דברים בעצמך, כמו האבטיח והדלורית, שכאילו אתה אוכל משהו שאתה בעצמך גידלת. זה לא תמיד עובד בפעם הראשונה, אבל ככל שמשתפרים לזה, וזה נורא נורא נחמד. אני בכל זאת כן ממליצה כאילו לפנות באמת 5 דקות, ולא להגיד עוד רגע, עוד רגע. לפנות 5 דקות, לצאת החוצה ולראות קצת ירוק ושמש, וזה בריא, זה טוב, זה כיף. זה קרה לבד, באיזשהו מובן. ילדים שהתחברו לזה והתחילו בעצם לעשות את זה לבד, בעצמם, בבית, פשוט כי הם הרגישו שהם צריכים את זה, ולא כי ישבנו עליהם ולימדנו אותם, אלא כי זה עלה מתוך צורך בעצם אצלם. אני לא יודעת מה אני אעשה עם עצמי, אבל עכשיו נראה לי שאני אשתדל יותר להיות בחוץ ובאמת להרגיש את הטבע. ממש התפתחו בשנה האחרונה, זה נהיה הרבה יותר ברור שאנחנו פשוט צריכים את זה. זה נורא כיף לגדל דברים בעצמך, אני אין לי הסבר, זה פשוט כל כך כיף.